אני בחיים לא אבכה לך. אמרה לי שהיא אוהבת אותי ושהיא רוצה לחזור אליי. אתה אוהבת לך. עושים שהוא מסוגל לעשות לי את זה? יכול להיות שהקנאה התרעיפה אותו. אל תשחק לי עם הלב שוב. תגיד לה שאני לא רוצה לראות אותה יותר בחיים שלי. עכשיו רק אני דואג לעצמי. גליס, עונה חדשה, בקרוב בערוץ הילדים.